אוקיי, זה רק שתצחקו קצת. חבר'ה, אני הבטחתי שאתם תצחקו היום. אוקיי, הרשי, שאני נוגע בך, תוריד טיפה, שאני נוגע בך, תמור, אתה שומע אותי הרשי? שאני נוגע בך, לא משנה איפה, אתה מרים את היד בצד שהרגשת, בסדר? אם דוגמה נגעתי בך עכשיו פה, איזה יד אתה מרים? יפה. מבין עברית. פה, איזה יד? מעולה. עכשיו זה עובד. אם נגעתי בך פה, איפה אתה מרים? ופה? מצוין. בואו תראו איך זה עובד הפוך. איך קוראים לך? דן, אם אני נוגע בך, והרשי איפה שאתה מרגיש, כן? אתה מוכן? אם אני נוגע בך פה, אתה מרים את אותו יד, בסדר? דן, איפה הרגשת? מעולה. שאלתי עידן. בסדר. אוקיי. אם אני נוגע בך פה, איפה אתה... דן, איפה הרגשת? תקשיב לדיבורים שלי, בסדר? אתה לא יכול לעשות מה שאני אומר. אם אני נוגע בך לדוגמה, פה דן. בסדר? מה אתה עושה? מעולה. רגע, משהו פה הולך לי לא טוב. אם אני נוגע בך פה, אז מה הולך? רפואה שלמה. אמרתי לכם, אסור לי אנגלית פה. אם אני נוגע בך פה, שניכם עומדים, בסדר? רק אם אתה מרגיש אבל. לעמוד. לעמוד, רגע. עכשיו, שנייה. אם אני נוגע בך פה, תרים את היד, מעולה. הרשי, צבי, איפה הרגשת בפעם האחרונה שנגעתי בך? איפה הכפיים? אוקיי, תודה רבה, זהו. אתם יכולים להוריד את המטפחת, אני רק רוצה לשאול שאלה, אתה באמת הרגשת שנגעתי בך? איך היה כיף, אה? הרבה משלמים על זה כסף, אתה יודע, אתה קיבלת את זה בחינם. אני צוחק, אבל מה שאני לא, אני רוצה להגיד משהו שאני חייב להתוודות עליו, שניכם, מה שאתם הולכים לעשות היום, אני יודע. עד מחר בשעה הזאת. תודה רבה. אתה הרגשת באמת שנגעתי בך? אתה צודק, כי נגעתי רק בך. הוא עשה את אותו הדבר, אתה לא תאמין. זה מדהים, זה נקרא לשלוט על שני אנשים. כן, יש לי את זה. מי שצילם את זה, רק לשלוח להם שהם יראו. חבר'ה, זה היה מופע של גיל 3-4, זה הרמה אתם רוצים או יותר? אוקיי, קודם כל כפיים, לא לי. החבר'ה האלה, הרשי.